נעשים בעברית. כמה מילים על איך, כשיצרנו את הקורס הזה, לא רצינו להישאר במצב שאנחנו יושבים וחושבים שני אנשים והם מגלגלים ואומרים, אוקיי, בואו נמצא את המתודולוגיה המיטבית. לקחנו את זה לקבוצה של אנשים שאנחנו, ודרך כלל קבוצה אפילו יותר גדולה ממה שמצוין כאן, לקבוצה של אנשים שתהיה איזושהי קבוצת ביקורת. אנחנו קראנו להם ה-advisory board שלנו. ה-advisory board הזה מלווה אותנו בשני אספקטים חשובים. א', זו קבוצה שראתה את המתודולוגיה שאנחנו בנינו ולמעשה הגיבה עליה, והמתודולוגיה שאתם תפגשו בקורס היא בעצם תוצאה של תגובות ובנייה יחד עם האנשים שמצוינים כאן. והדבר השני שמאוד תורם לנו המועצה המייעצת זה אנשים שבאים ונותנים גם את הפידבק שלהם בתוך הקורס. ורק כדי לתת דוגמה, עדי פודלחמין, שהוא שותף בקרן הון סיכון, נותן את המבט, הוא גם היה מנהל מוצר כחלק מהקריירה שלו, והוא נותן מבט של מישהו שבא ומסתכל מהרמה של ה-Board of Directors, ואומר איך אני הייתי מצפה שמנהל מוצר יתנהג, איך אני מצפה שמנהל מוצר, איזה סוג של אחריות צריכה להיות למנהל מוצר, ומה שאנחנו בעצם מקבלים כאן זה עוד איזושהי זווית אחרת מעבר לזוויות שאנחנו נותנים כמישהו שהוא מנהל מוצר בפועל. רק דוגמאות נוספות, אורן בצללי, סמנכ"ל VP Product Management באמדוקס, כבר לא, הוא עכשיו מתחלף, אבל הוא הרבה שנים עשה את התפקיד הזה. בחור נוסף שמגיע אצלנו להרצות בדרך כלל, בחור של דיוויד ליישנר, שהיה ה-VP מרקטינג של חברות כמו יוניפיר, אם אתם מכירים, או Magic Software, בלו פיניקס, זה מישהו שמביא את נקודת מבט של פרודקט מרקטינג על פרודקט מנג'מנט. לא תמיד, אנחנו ניגע בזה במהלך הקורס, אבל לא תמיד מאוד חד מה זה פרודקט מרקטינג, מה זה פרודקט מנג'מנט. הגבולות האלה הם לא לגמרי ברורים. לנו יש תפיסה שלנו מה זה פרודקט מרקטינג ופרודקט מנג'מנט. הרבה אנשים שמדברים בתעשייה עם הסמנטיקה הזאת לא באמת מבינים לא באמת עושים את ההבחנה הזאת. לנו יש את ההבחנה שלנו, שאפשר לדבר ולהתווכח איתה, אבל היא עושה הבחנה בין שני המושגים האלה. דיוויד מייצג את העמדה של איך נראה פרודקט מנג'מנט מהנקודת מבט של פרודקט מרקטינג. הרבה פעמים, בסוגריים, הרבה פעמים פרודקט מרקטינג זה אחד התפקידים של הפרודקט מנג'ר. לא תמיד.